ירושלים שמח לכולם. אני רוצה לומר לכם שהדוחק והצפיפות שאנחנו רואים כאן, ובאמת, החום ומסירות הנפש של אנשים שעומדים בתור כאן שעות ארוכות בשמש היוקדת ביום השרב כזה של ירושלים, בשביל מה? בשביל לזכות ולהיכנס להר הבית. המראה הזה, שמי שנמצא בפנים אומר, זה בושה, והוא צודק, איך יכול להיות, איך התארגנתם ככה, איך לא התארגנתם? תענות למשטרה, תענות לממשלה, וכולם צודקים, וגם אני מרגיש ככה שיש פה ממש ביזיון לא נורמלי, אחרי ניסיון של מירון וכדומה. אבל מן הצד השני, זה פשוט התגשמות של חלום. כל שוחרי המקדש, כל האנשים שעולים באופן קבוע להר הבית, כל מי שיודע איך נראו העליות ב-30 השנים האחרונות, כשהוא רואה את הדוחק הזה של עם ישראל שמגיע, עם ישראל שמגיע, וכל מה שהוא חפץ לעשות זה לעלות למקום המקדש, זה פשוט התגשמות של חלום. כי שאל אותי מישהו בתוך הקהל הצפוף הזה, למה פותחים לנו רק שער אחד ולערבים שבעה? אמרתי לו, כמו שאנחנו נראים עכשיו, הם נראו עד עכשיו. עכשיו אנחנו נראים ככה, המונים צובעים על הר הבית, ברגליים ייפתחו כל השערים. אוקיי, אז אנחנו עם יום טוב חלפון, חבר כנסת או חבר כנסת לשעבר. אני אשמח לשמוע מה קורה פה בהר הבית, איך אתה תופס את המקום ומה אתה עושה פה ביום כזה בשעה כזאת. אנחנו ביום ירושלים, היינו בסעודת הודיה עם ארגוני המקדש. אנחנו יוצאים מהסעודה ואני עכשיו בדרך לעלות להר. ביום החשוב הזה להודות ולהלל לקדוש ברוך הוא על חזרתנו בעצם למקום החשוב והקדוש ביותר לעם היהודי, שזה הר הבית. לזה התפללנו 2000 שנה, לזה ציפינו 2000 שנה. אני עזבתי את הגולה, את צרפת, כדי להגיע לארץ ישראל, כדי להגיע להר הבית. זה המקום, זה המקום שלנו, ואנחנו אומרים הר הבית בידינו. זה לא חייב להיות רק קריאה שנשארת ככה בתרבות, כל שנה וכל יום צריך להגיד הר הבית בידינו. זה המשמעות של הדבר. ומכאן מי ששולט בהר שולט בארץ, ומכאן בעצם יצא בעצם את כל המשמעות שלנו בארץ הזאת מהמקום הזה. אז חג שמח לכל עם ישראל, ובעזרת השם אני רואה פה המונים שעולים להר. אנחנו צריכים לשפר את התנאים, את תנאי העלייה, אולי לפתוח עוד שערים ליהודים להר, עוד שעות, עוד ימים, כדי שבעצם יהיה הרבה יותר קל, הרבה יותר קל לעלות להר הבית. בבקשה, כולם יצא, חבר'ה.